גיא וחברו הטוב מגן הילדים אביתר נחטפו לעזה. גיא הוא הבן האמצעי שלי, יש לו אחות קטנה בשם גיא, ואח גדול בשם גל. גיא הוא בחור חייכן וטוב לב, שנון, מצחיק, אהוב מאוד על החברים שלו ותמיד עם מצב רוח טוב. אוהב ראפ ומנגן בכל מיני גיטרות מגיל צעיר. גיא סיים לימודי תכנות, פול סטאק, בדיוק חודשיים לפני שנחטף. הספיק לעבוד בחברה חדשה חודשיים, הוא אוהד מכבי חיפה, וספורטאי, כדורגל, כדורסל, חדר כושר. גיא אוהב מאוד אנימה ואת התרבות היפנית, הוא למד לדבר ולקרוא יפנית, והחלום הגדול שלו היה לנסוע ליפן, לטיול ארוך. ולמעשה עכשיו הוא היה אמור להיות כבר ביפן, הוא היה אמור לנסוע באפריל האחרון. החברים שלו כמובן ביטלו את הכרטיסים והם מחכים לו שיחזור. מעבר לסיפורים ולתמונות שהוא מנציח, התמונות האלה החיות כל כך עם העיניים שמדברות, ממש מספרות למשפחות מה קרה להם ברגעים האחרונים. וזה מתנה גדולה למשפחות, ועל זה אני רוצה להגיד תודה לבנצי. אסור לשכוח מה קרה פה, ותודה על התמיכה. אני מקווה שבקרוב כל החטופים יחזור הביתה, ובאמת הקיר הזה יהיה ריק. תודה רבה לכם.